אני לא אשכח את זה בחיים. תל אביב לא חזרה לעצמה אחרי זה. אני זוכר שזה רק התחיל. גוג ומגוג. שאלתי את עצמי, מה כבר יכול לקרות? בטח שאני זוכרת את היום הזה. התקשרתי לליאור שקיבלתי את הטלפון שלו מחברה שלי. אני דור שלישי למשפחה של אינסטלטורים. כי כבר שבועות שאין לי מים, ואני מקבלת חשבונות מים מטורפים. דבר כזה עוד לא ראיתי. ירדתי לראות את מצב הצמרת, וכבר אז הרגשתי שמשהו חשוד. ברז כיבוי לא צריך להיות מחובר לבית. זה לא הגיוני. ליאור מתקשר אליי ואומר לי, פיליני, תעשה טובה. מה אתה יודע על ברזי כיבוי? באותו ערב הוא בא אליי עם המפה של ברזי הכיבוי של העיר, ואז ידענו. היו ברזי כיבוי בכל מקום. ואני אומר לליאור, אין מצב. בחיים לא היינו מקבלים תקציב כזה לבטיחות. התקשרתי לעירייה, למחלקת המים. רציתי לדווח על מה שקורה. מה שקיבלתי זה צליל המתנה. ירדתי למטה, להתעברר. הרמתי טלפון לאשתי לספר לה מה קורה. If I had known what the fuck was going on. אני אומר לך, מישהו גונב מאיתנו את המים. לא חטפנו אותו, זה היה לטובתו. שם נחשפתי לראשונה למחלקה 13 של אגף המים. מחלקה 13 של אגף המים בעיריית תל אביב אחראית על התאום בין העירייה לברזי הכיבוי מהחלל החיצון. לפני 60 שנה הברזים הגיעו כדי לשאוב מים לכוכבם החרב. לאחר מלחמת חורמה שהתנהלה מתחת לאפו של הציבור, ראש הממשלה דאז חתם על הסכם שאיבה עם הברזים והוחלט להשוואם בתל אביב. בדיעבד, שני הצדדים לא ממש עמדו במילתם. הברזים ביססו את מעמדם בדרכים ערמומיות ושאבו מים, ומחלקה 13 הגתה תוכנית סודית לדיכוי הברזים. לכולם היה ברור שיום יבוא והם ידפקו לנו ברז. ואז כשהאינסטלטור הזה בא אלינו, ידענו שההסכם הופר. הם גנבו לנו את המים, והם יודעים שעלינו עליהם. פתאום היו מים, בכל מקום. היו צרחות בקשר. ואז הם התחילו להרוג אנשים. בתוקף זכותנו הטבעית וההיסטורית, אנחנו מכריזים בזאת על הקמת מדינת ברזים בארץ ישראל. פתאום השידור הופסק. ואז הוא חזר. ודינכם, מוות, מוות, מוות. הברזים חיים! הברזים חיים! הברזים חיים! הברזים חיים! הברזים חיים! הברזים חיים! גם אבא שלי וגם סבא שלי סיפרו לי על היום הזה. נבואת זעם. אני חשבתי שזה בובה מייסס. אנשים היו היסטריים בלי סיבה. הכל היה בשליטה. הכריזו על מצב חירום בתל אביב. ידעתי שהיום הזה יגיע. שיבוא היום שאני אצטרך לפתוח את התיקייה הסודית ולגלות איפה נמצא הברז הראשי. הכל היה תלוי. רק בי. לקחתי מפתח שוודי, נפרדתי מהבת ומאשתי ויצאתי לדרך. המצב בחוץ לא היה פשוט. אני ושכנה שלי, טוב, זו לא שכנה, זו מפלצת. בכל מקרה, גרפנו את המים, וגרפנו. ביו תותחים כבדים. הגעתי לשם וישר נתקלתי בבעיה. מה הוא עושה שם? מאיפה היה לו את המידע הסודי? ואז הממשלה הביאה תותח נוירונים. ולאחרי 3 ימים הבנו שאין לנו מה לעשות עם תותח נירונים. החלטנו לחבור אחד לשני. הבנו שיחד הסיכוי יהיה טוב יותר. זה היה פשוט סיוט. כל פעם שהיה נפתח ברז מים, היה מתחילה הזעקה. מים בססות! מים בססות! עמדנו מול הברז העצום. אני עשיתי פעולת הסחה. לשיבר! לשיבר! השיבר! סגור את השיבר! מים בססון! מים בססון! אני לא מצליח לנשום! וגרפנו, וכל הזמן המים, וזה לא נגמר. ואז התחיל כל העניין של תיבות הדואר.